כיצד נשתמש ביומן של ביזנס וואץ'? ראשית, באזור ההגדרות נגדיר את מספר ימי העבודה שלנו, פלוס שעות התצוגה של כל יום עבודה. יש לנו אפשרות להחליף את כיוון היומן משמאל לימין או מימין לשמאל. כדי להגדיר אירוע חדש, פשוט נלחץ על היום והשעה המבוקשים, נרשום את מטרת האירוע, נגדיר את האירוע אם הוא מתפרס על כל היום או לא, ונבחר את כמות הזמן לתזכורת לפני שהאירוע מתחיל, כשיש לנו אפשרות לקבל את התזכורת דרך המייל או דרך SMS שנשלח ישירות לטלפון הסלולרי שלנו. דרך נוספת לקבוע אירוע חדש, זה פשוט ללחוץ על לחצן החדש ולקבוע אירוע. יש לנו אפשרות לראות את פרטי האירוע אם פשוט נשאר עם הלחצן, לחיצה פעמיים תכניס אותנו אל תוך האירוע. יש לנו אפשרות לייצא את הקבצים ל-Outlook Express על ידי לחיצה וחזרה ליומן. דרך נוספת לייצוא של פרטים, פשוט נלחץ על אזור ההדפסה, נוכל לשמור, להגדיר פונט שמתאים לנו וכמובן להדפיס. עד כאן להפעם צוות ביזנס וואץ'.